עניינים כלכליים נוספים, השימוש באפליקציות התשלומים של הבנקים גדל במאות אחוזים מאז שהושקו, ויחד עם הגידול בלקוחות נרשם גידול גם בתלונות, תקלות, שירות גרוע ועמלות מנופחות. הכתבה של יולן כהן. אל תקרא לו בנק, יש לו שם, פפר. והוא הכי לא דומה לכל היתר. ביט, פפר פיי, פייבוקס, בשנה האחרונה כשני מיליון ישראלים הצטרפו לבנקאות דיגיטלית. בין אם מדובר בפתיחת חשבון בסמארטפון או העברות כספים, הכל במרחק נגיעה ומבלי להמתין לפקיד בבנק. זו דרך חדשה ומגניבה להעביר כסף בין חברים ואנשי קשר. בקלות ובצורה בטוחה. אלא שלמרות הפרסומות המרובות על שירות נוח ומהיר, לתוכנית הכלכלית הגיעו תלונות רבות על בעיות בתפקודי אפליקציות וחוסר מענה בשירות הלקוחות. פועל מסביב לשעון כמו ענק. אחת הסיסמאות של הבנק הדיגיטלי פפר היא 100% מובייל. חשבון בנק לכל דבר רק ללא תורים וללא עצבים. נשמע מבטיח. אבל מה קורה אם מחליפים מספר טלפון? החדשנות נגמרת ודברים מתחילים להסתבך. ביקשתי להתקן מספר טלפון חדש ואמרו לי שאי אפשר בגלל כשלים טכניים. עכשיו היות ובנק פפר עובד על אפליקציה בלבד, אם אני מחליף מספר טלפון ולא מעדכן, אני לא יכול להשתמש באפליקציה. גם שרה, לקוחה של אפליקציית ביט, אפליקציה להעברת כספים של בנק הפועלים, התקלה באותה בעיה. במשך חודש היא לא יכלה למשוך את הכסף שהוא עבר לה. מעל חודש שהייתי בלי יכולת להיכנס לביט, לא חזרו אליי, אז אני עוד פעם אחר כך התקשרתי ואמרתי, אז אמרו לי תשמעי, זה לוקח זמן, צריך לבדוק, זה משהו שהוא אצלך באופן פרטי. ולעיתים, גם כשהלקוחות מצליחים להיכנס לאפליקציה, הם מגלים פעולות שנעשו ללא רשותם או ללא ידיעתם. הם פנו לחברה שלי, שאני פתחתי קבוצה להעברת כספים, והיא עדיין לא העבירה כסף. היחידים שהעברתי להם כסף זה בני וקלתי. תחום הבנקאות הדיגיטלית צובר תנופה בישראל. בשוק הישראלי נפוצות אפליקציית פפר השייכת לבנק לאומי, אפליקציה לפתיחת חשבון בנק דיגיטלי, ושלל אפליקציות להעברת כספים. לא פנקסי צ'קים או מזומן. כולם מבטיחים שירות ברוב שעות היממה, אבל במציאות, כמו במציאות, לא תמיד יש עם מי לדבר. ואלה התגובות בפייבוקס אומרים, מערך השירות של פייבוקס נותן מענה רציף וזמין, מדובר במקרים נקודתיים אשר אותרו וטופלו במלוא תשומת הלב ובפרק זמן קצר. בביט אומרים, בנק הפועלים מעמיד עבור המשתמשים מוקד שירות יהודי מקצועי וזמין. אנו נלמד את פנייתכם יוצאת הדופן ונמשיך להשתפר. תגובת הבנק הדיגיטלי פפר של בנק לאומי, כרגע אין אפשרות טכנולוגית לפתיחת חשבון בנק מחדש לאחר שנסגר, נשמח לעדכן ברגע שתהיה אפשרות כזאת.